מה אתה עושה? מה אתה עושה? תעצור את המכונית וצא החוצה. ביקשת סימני צמיגים, לא? לא סימנים כאלה של צמיגים, ביקשתי סימנים על הצמיגים. חייב להיות יותר ממוקד, בועז. סגור אותה וצא החוצה, עכשיו. לא יודע מה הוא רוצה ממני, אמר סימני צמיגים. סימני צמיגים, מה הוא ביקש? אהלן, כפיר, אתה נראה לי קצת מבועס. תשמע, חטפתי עכשיו מקלחת מבועז וצעקות. הוא ביקש שאני אעשה סימני צמיגים, עשיתי, והוא פשוט צעק עליי, חבל לך על הזמן. אני חושב שהוא התכוון לסימוני צמיגים. הסימונים שנמצאים על הצמיגים. אז בוא נדבר על זה. בוא נדבר על סימוני צמיגים. אנחנו רואים פה לא מעט סימנים ואותיות ומספרים על הצמיג. מה אני כצרכן צריך לדעת? באמת יש פה המון נתונים, יש פה המון נתונים טכניים, לחצי אוויר, תקנים שונים של מדינות שונות. לכן הדברים הכי בסיסיים הם מידת הצמיג, קוד משקל וקוד מהירות. מידת הצמיג מופיעה על הצמיג באמצעות אותיות ומספרים. שלושת הספרות הראשונות, 195, מגדירים לנו את רוחב הצמיג, מכתף לכתף, 195 מילימטר. חתך הצמיג, סימן כאילו חתכנו אותו. אנחנו מדברים בעצם על גובה הצמיג. בעצם מהנקודה הזאת עד הנקודה הכי נמוכה. מהחישוק עד הכביש, שבעצם מוגדר כחתך, כי הוא בעצם יחס 65% מרוחב הצמיג. אז אם אנחנו מדברים על 195 מילימטר רוחב, הגובה זה 65%, פחות או יותר 10-11 סנטימטרים. R זה המבנה הרדיאלי של הצמיג, כל הצמיגים לרכב פרטי מוגדרים בתור רדיאליים. 15 זה הקוטר של החישוק שלנו, הבעיה היא שזה רק באינצ'ים. נו, מעולה, אז אניגמה אחת כבר פתרנו. בואו נקפוץ לבאה ויש לנו פה את... יש לנו עוד שני דברים קטנים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם. זה מה שנקרא קוד מהירות, קוד משקל, ונושא תאריך ייצור הצמיג. קוד המשקל מוגדר על ידי ספרות, מגדיר מה המשקל המקסימלי שהצמיג יכול לשאת, וקוד המהירות, מה המהירות המקסימלית שהצמיג יכול לנסוע. פרמטר אחרון וחשוב זה תאריך ייצור הצמיג, כי דיברנו הרבה פעמים על אורך חיי הצמיג, גיל הצמיג. תאריך ייצור הצמיג מופיע כשתי ספרות שמייצגות לנו את השבוע בשנה שהצמיגים יוצרו, ושתי ספרות נוספות שמייצגות את שנת הייצור. 13-17 זה שבוע 13, משהו בערך קצת אחרי חודש מרץ. נכון. 17 זה שנת 2017. אז בשנה וחצי האחרונות אנחנו נכנסים לפנצ'ריה ורואים מדבקות חדשות שהצטרפו ונוספו על הצמיג. מה הן אומרות? איך זה עוזר לי כצרכן? המדבקה הזאת היא מדבקת יורו-לייבל, אנחנו קוראים לה, זה היא בעצם מדבקה של התקן האירופאי, והיא באה באמת לעזור לצרכנים בלהבין את ההבדלים בין הצמיגים השונים שהם באים לרכוש. זה מאוד מזכיר את העולם של החשמל, של האלקטרוניקה, כי יש פה צבעים ודירוגים. יש לנו שלושה פרמטרים עיקריים על המדבקה הזאת, נושא של החיסכון של הצמיג בדלק, נושא של מרחק הבלימה ועוצמת הרעש. הדירוגים הם מ-A ל-G, A ירוק הטוב ביותר, G הפחות טוב. לכן אנחנו נשאב תמיד צמיגים שיהיו כמה שיותר קרובים לדירוגה A. נו, יפה, אז סימוני, לא סימני, כנראה שמישהו פה יתבלבל. תודה רבה על המידע הזה. אז הבנת למה אני מתכוון? כשאני אומר לך סימנים של צמיגים, הכוונה היא של הצמיגים, לא שהצמיגים עושים. עכשיו אתה אומר את זה, כי קודם היית צריך להיות קצת יותר ברור שאתה מבקש בקשה כזו. אז הנה, אני עכשיו יותר מדויק, בסדר? זוכר את הסימנים שעשית קודם? בוא נעשה אותם עוד פעם. שכנעת אותי.